האוהל סגור! מעניין מה יש בפנים. סום סום, היפתח! אני צריך להשאיר את האוהל פתוח. אני צריך להשאיר את האוהל פתוח. לדרך! אני אומרת לך, רג'י, זה לא נראה רע. זה לא רע בכלל. התלבושת הזאת נראית מגוחכת. זה לא מכובד. רג'י, אתה לעולם אינך נראה לא מכובד. בשום פנים ואופן, רג'י. בחיי! מה דעתך על התלבושת העלובה הזו? זה נראה כאילו אתה מתכוון ללכת לשחות. שחייה! או, כמובן! זה בגד ים! זו בוודאי טעות! אני מוריד אותה מיד! איזו בושה! הנה, אתה צריך את זה? בטח! זה יכול להיות שימושי! ואולי יוכל למצוא את התלבושת שלך! או, תודה לאל! שלי היא תלבושת מלכותית שהולמת מלך! סלח לי, אבל אני לא חושב שהיה לך עונג. שמי הוא רג'ינלד קורניליוס אנדרוקלס, השלישי, ואלו הן העוזרות שלי, טרי ומרי. מקסים! איזה תענוג! שמי פט-פט. תודה לך, פט-פט. אני צריך את התלבושת הערב. כן, בלעדיה המופע לא יוכל להמשיך. כאשר הופעתי בקרקס של לונדון, התלבושת שלי מעולם לא הלכה לאיבוד. לא הייתה לך תלבושת כשעבדת שם, רג'י? כן, זה מה שאמרת. אולי בגלל זה אף פעם לא הלכה לאיבוד. זה גמל. גמלים יכולים לחיות זמן רב ללא מים. זה סוס מופעים. סוסים אוהבים גזר. אלו הם קופים. קופים הם מצחיקים. אלו הן ג'ירפות. יש להן צוואר ארוך כדי שיוכלו לאכול עלים מן העצים. זה קרנף. הם חיים באפריקה. זה טוקן. איזו ציפור יפה. הגעתי מהטרופים ללמוד כאן להטוטים. אני עבדתי בכפר ועכשיו אני סופרסטאר. במדבר הצהוב והחום. אפשר לקבל שערות סבתא כאן? אנחנו באנו מאתר הספגטי. אני ממש רוצה ספגטי. קדימה, עכשיו נשיר, נאכל אחר כך, כולם ביחד. בקרקס, בקרקס, אנו חיות הקרקס. אנו רואים עיירות וגם ערים. קהל עצום של אנשים. אנו פוהות עודי קטנים. התלבושות שלנו תמיד נוצצות. בקרקס, בקרקס, אנו חיות הקרקס. מי האמין שנעשה כאן כיף חיים? אנו שרים ורוקדים ואפילו משביצים. יש לנו מקום לישון והרבה מזון כשהמופע נגמר. בקרקס, בקרקס, אנו חיות הקרקס. בקרקס, בקרקס, אנו חיות הקרקס. שלום, האם באתם לראות את בילו ברודניק רוקד? הוא ממש משוגע. כן, בהחלט. אולי תצאו להפסקה. אל מי אתה מדבר? חבורה של פשפשים עברו לגור בתוך הפרווה שלי ועכשיו הם רוקדים דיסקו כמו בילו ברודניק. וואו, מר סוויני אמר שפיליפה הפשפש זקוק לעזרה. היי, יש לי רעיון. אולי פיליפה נמצא בתוך הפרווה שלך. אני יכול למצוא אותו ולדבר איתו. יופי, ואני זקוק לעזרה. הפשפשים האלו נחמדים ומנומסים מאוד, אבל בינינו הם קצת מתיקים.
והם גורמים לי לרקוד את הדיסקו המטורף הזה. אני צריך להתאמן על הריקוד שלי למופע הלילה. אתה יודע מה? יש לי משהו בדיוק מתאים כדי לראות אותם ולמצוא את פיליפה. או, מצוין. הפשפשים האלו עוקצים יותר ויותר. בילו ברודניק מקווה שתמצא אותם בקרוב. אני אעשה כמיטב יכולתי. בסדר, בלו ברודניק, נראה אם אוכל למצוא את פיליפה. בהצלחה. וואו, תראה את כל הפשפשים האלו. איפה פיליפה יכול להיות? אני צריך למצוא אותו. פיליפה, האם אתה שם? לא. סליחה, האם אתה פיליפה הפשפש? מצטער. פיליפה, אני מצטער. לא, היי, אתה פיליפה? מה פתאום? פיליפה הפשפש, האם זה באמת אתה? אתה מביט בו ברגע הזה. אני הוא האחד והיחיד. אני מניח שבאת לבקש ממני לחזור אל מקומי באוהל הקרקס. אבל לרוע המזל אינני יכול. אתה מבין? האוהל שלי הוא מתפרק. כוכב כמוני אינו יכול לעבוד במקום נחות שכזה. הבטחתי ללסטר שימצא לכם אוהל חדש, אז הכל יהיה בסדר. אתה ולהקת הפשפשים שלך יכולים לבוא איתי, ואחרי שימצא את האוהל החדש שלכם, אקח אתכם בחזרה אל אוהל הקרקס. זו הצעה נדיבה מאוד, פטפט. הייתי מקבל אותה בשמחה, אבל אני נוסע רק בסטייל. אנחנו זקוקים למשהו חם, משהו פרוותי, משהו... נפלא! מצאתי את היצור המושלם! קדימה! בואו! זה בסדר, פפ, זה רק לזמן קצר, והם פשפשים מאוד נחמדים. בילו ברודניק אומר תודה רבה לך. עכשיו אני יכול לרקוד לפי הקצב שלי ולהתאמן על הריקוד שלי למופע הלילה. תודה כל כך רבה על זה שסילקתם את הפשפשים. אני מרגיש כל כך טוב יותר. אין בעד מה. מה זה? היי, זה נראה כמו חצי מתכון. אני חושב שאשמור עליו. פט פט? ג'מבו? מדוע אינך נמצא בגן החיות? בקיץ הזה אין דוד עם הקרקס, ונחש מה? אני כבר לא פילון פחדן. זה נפלא. למדתי לצייר תמונות לבד. אז מה אתה חושב, פט פט? אלו הן תמונות ממש יפות, ג'מבו. אמא שלי אומרת שיש לי כישרון. אני יכול אפילו לצבוע אותך אם אתה רוצה. זה יהיה נחמד. כל מה שאתה צריך לעשות הוא לבחור צבע. אמא שלי אומרת שאני אהיה אומן כשאגדל. ובכן, אפילו עוד לא גדלתי ואני כבר אומן.
בהחלט, ג'מבו. כאשר תחזור הביתה אל גן החיות של עיר המכוניות, אני אוכל להמשיך לצייר, ככה אמא אומרת. אולי אוכל לצבוע אותך גם שם, פטפט? או, זה יהיה נחמד. אז תבחר צבע, פטפט, ואז תראה איזה אומן אני. בסדר, ג'מבו, אני אעשה זאת. היקון לכחול וחמנייה. מקווה שאני אוהב את זה. בטח שכן. זהו זה, פטפט. תודה. שלום, שמי פטפט. אני סבסטיאן, כלב הים הלהטוטן. חכה, אני חושב שהפעם הצלחתי. לא עוד פעם. וואו, זה נראה קשה. תאמין או לא, זה קשה יותר ממה שזה נראה לשמור את הכדור באוויר. בדרך כלל יש לי 4 מקלות להטוטים, אבל אני עושה מה שאני יכול, זה כל מה שאני יכול לעשות. היי, אם אעשה צחוק מעצמי הלילה, אוכל תמיד להופיע עם הליצנים. זה יכול להיות יותר גרוע. אם אתה רוצה, אני אוכל לחפש את המקל שעבד לך. או, אני אוהב את קו המחשבה שלך. זה יהיה פשוט נפלא. זה יעזור לי מאוד. חכה, אני חושב שהפעם הצלחתי. בדרך כלל הכדור לא נופל לי. בדרך כלל אני לא מלהטט עם כדור כמובן, וזו כנראה הסיבה. זה נשמע לי הגיוני. כאן בוודאי בונים את כל הדברים עבור הקרקס. אני רובז המסור, אני יכול לחתוך כל דבר בלהב החד שלי בחר בצורה שאתה רוצה לחתוך. נראה לי שבמכונה הזו אין מסור, הוא בוודאי עבד. אני מניח שאוכל למצוא אותו במקום כלשהו. עיגול. אני צריך למצוא מסור כדי לתת אותו לבאז. משולש. מעניין איפה אוכל למצוא מסור עבור באז. מרובע. אני צריך למצוא מסור כדי לתת אותו לבאז. אני רובז המסור, אני יכול לחתוך כל דבר בלהב החד שלי בחר בצורה שאתה רוצה לחתוך. מעניין איפה אוכל למצוא מסור עבור באז. אני פטפט. אתה מכונית משטרה אמיתית? שלום פטפט, שמי הנק. הייתי מכונית משטרה. כעת אני עובד כשומר בקרקס. וואו, זה בטח מדליק. יש ימים טובים. זו תמונה של החבל הגבוה. זו תמונה של מסעית. מצטער, אינך יכול להיכנס לשם. וגם לשם לא. למה לא? אתה צריך אישור. אי אפשר לתת לכל אחד להיכנס לשם, אתה יודע.
כיצד אוכל לקבל אישור? קח את הטופס הזה והכתב את האחראי בשלושה עותקים. מי צריך לחתום עליו? אני לא בטוח, אבל אני אדע כאשר אראה. כל מה שאני יודע הוא שהחתימה צריכה להיות מתאימה. בסדר, אני אראה מה אוכל לעשות. ושוב, זהו פט פט הנפלא! האם הצלחת? עדיין לא סידרתי שום דבר. אתה תצליח. זכור מה שאמרתי. סליחה, אדון סוויני? הנק מכונית הביטחון אמר שאני צריך חתימה בשלושה עותקים כדי שאוכל להיכנס מאחורי הקלעים. התוכל לעשות זאת? כמובן שאוכל. אני שמח לראות שהוא עושה את עבודתו. אלו הם חיי, ניירת. בבקשה, אישור הכניסה שלך אל מאחורי הקלעים. תודה.